מספרים על אדם קמצן שהוצרך פעם לנסוע בדרך מסוכנת שאין בה תחבורה ציבורית. לא הייתה לו ברירה, הוא נאלץ לקחת מונית. לרוע מזלו באמצע הדרך המונית סוטה מהכביש ודוהרת אל המדרון. ההוא צועק לנהג, עצור, עצור! הנהג אומר לו, מה אתה רוצה? מה אני יכול לעשות? הוא אומר לו, תעצור את המונה. קמצנות היא תכונה לא טובה. באופן כללי. בוודאי לא כשמדובר על תרומה למטרת קדושה ונעלית, תרומה לבית כנסת, לבית חב"ד. צריך לתת בראש גדול, ביד נדיבה, בנפש חפצה. ואילו בפרשה, היום, אנחנו נתקלים בסיפור שעל פניו נראה כקמצנות נוראה. אבל כמו שנלמד, מאחורי הסיפור הזה, מאחורי התרומה הזו שנראית כקמצנות, מסתתר עיקרון מאוד חשוב, שיכול ללמד אותנו, לעזור לנו בעבודת השם של כל אחד ואחד. פרשת השבוע, פרשת נשוא, היא הפרשה הכי ארוכה בתורה. 176 פסוקים יש בפרשה. מה עושה את הפרשה הזו לפרשה כל כך ארוכה? אז יש בסוף הפרשה סיפור של חנוכת המשכן, שתופס יותר מ3 עמודים בספר תורה, 90 פסוקים. מה מסופר שם? חנוכת המשכן, ויהי ביום כלות משה להקים את המשכן. חגיגה גדולה, שמחה גדולה, המשכן מוקם בשעה טובה לאחר כמה חודשים אינטנסיביים של תרומות מעם ישראל. אבל יש קבוצה אחת, מתי מספר בעם ישראל, שהסיפור הזה מעורר בהם תחושה לא טובה כל כך. זה נוגע בהם בנקודה עמוקה ומגלה בהם את המצפון. מדובר על נשיאי השבטים, 12 אישי ציבור, מנהיגי כל שבט, עומדים מהצד בעיניים כלות. בהתחלה, כמה חודשים קודם, כשמשה רבינו מכריז על הפרויקט הזה של הקמת המשכן ואומר, אני רוצה את העזרה שלכם, עם ישראל, תרומה, כסף, זהב, נחושת, כל מה שיש לכם תיתנו למשכן, אמרו אותם נשיאים, אותם מנהיגי ציבור, אמרו, אנחנו ניתן לעם ישראל לתת את חלקם, ומה שישאר, אנחנו ניתן. הם ציפו, הם תיארו לעצמם, שעם ישראל לא ישלים את כל התרומה, ויהיה להם מה לתת. למרבה ההפתעה, הציבור הפתיע. עם ישראל נתן תרומה וכמעט לא נשאר להם מה לתת. הם עמדו נבוכים. ואז, פרשת השבוע, כשהמשכן מוקם בראש חודש ניסן, הם מחליטים לעשות תיקון למעשה הזה ולתת נדבה. לתת מתנה, לחנוך את המשכן עם מתנות, שהם, הנשיאים, יביאו. בגדול הם הביאו שתי מתנות. מתנה אחת הייתה קורבנות הנשיאים. במשך כל יום, מ12 הימים הראשונים של חנוכת המשכן, הקריב כל נשיא שבט קורבנות בשם השבט שלו. אבל יש עוד מתנה, שעליה אני רוצה לדבר היום. מתנה משותפת מכל הנשיאים יחד. הם החליטו לתת מתנה שתועיל לנשיאת המשכן. נזכרנו שבוע שעבר שהמשכן במהלך 40 שנה במדבר היה בתנועה. היה ניתן לפירוק והרכבה. היו מפרקים את המשכן, את הקרשים, את התקרות, את הכלים, בני לוי מובילים אותם עד התחנה הבאה. ופה מגיעים הנשיאים עם פתרון, לעזור לבני לוי. כדי שהם יסחבו את המשכן, ניתן להם עגלות, גלגלים, שיוכלו להניע אותו בצורה נוחה. שכל המובינג הזה יעשה בצורה קלה ונוחה. הם מחליטים לתרום עגלות עבור נשיאת המשכן. כמה עגלות הם מביאים? 6 עגלות. כל נשיא מביא שותף לחצי עגלה. למי הלכו העגלות? מה השתמשו? כמו שאמרנו, ללוויים היו 3 משפחות, גרשון, קהת ומררי. בני קהת סחבו את כלי הקודש, הם היו צריכים לסחוב אותם על הכתף. עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו, הם לא קיבלו עגלות. נשארו 2 משפחות, גרשון ומררי. בני גרשון סחבו את התקרות, את היריעות, את החבלים, להם הספיק 2 עגלות. מה עם בני מררי? בני מררי הם אלו שסוחבים את הקרשים הכבדים. 48 קרשים היו במשכן. וכל 48 הקרשים הללו צריכים להיות על 4 עגלות. איך זה מספיק? 48 לחלק ל4, 12 קרשים בכל עגלה. כשכל עגלה תופסת אורך של 2.5 מטר, כשהקרש עצמו הוא 5 מטר. אז הגמרא במסכת שבת מעריכה בדבר ועושה את החשבונות, איך בדיוק הצליחו לדחוס 12 קרשים על עגלה באורך של 2.5 מטר.
שמו אותם ב4 שורות, כל שורה 3 קרשים, אחד על השני בצורה צפופה מאוד, וכשהעגלה הייתה נוסעת היה צריך גם עזרה של בן לוי, שיעמוד מן הצד ויחזק את הקרשים, ידחוף אותם, יכוון אותם, שלא ייפלו חלילה. ופה נשאלת השאלה הגדולה, אם אתם נותנים מתנה, ואתם רוצים לתת את המתנה הזאת בשביל להשלים את החסר שהיה לכם בפעם הראשונה, בואו תיתנו תרומה עם ראש גדול, תיתנו ביד נדיבה. למה רק 4 עגלות? למה לדחוס את הקרשים לצופף אותם 12 קרשים בכל עגלה? מה יקרה אם יהיו עוד כמה עגלות שיעזרו לשינוע הזה? למה להתנהל בכזו קמצנות כשאתם נותנים מתנה למשכן? למה לא לנדב בראש גדול? בשביל לענות על השאלה הזו, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור, תובנה שקיבלתי. יש לי ידיד שעובד במשרד, סניף של אחד המשרדים הממשלתיים. פחד ביקרתי אותו בימים של סוף השנה הלועזית, נובמבר, דצמבר. פתאום אני רואה במשרד ציוד משרדי, כיסאות חדשים, ארונות, קלסרים, כלי כתיבה. אני שואל אותו, מה זה? מה אתם יכולים לעשות עם זה? הכל חדש, עם הניילונים ככה. הוא אומר לי, אני אגיד לך מה. אנחנו עכשיו בסוף השנה. בסוף השנה אנחנו צריכים להגיש דוח מאזן על התקציב השנתי שקיבלנו מהממשלה. נשאר לנו 20% של תקציב שלא מימשנו, לא ניצלנו. אם אנחנו נגיש דוח, יראו ש20% לא נוצלו, יקצצו לנו מהתקציב בשנה הבאה. אני חייב למלא את זה. אני חייב להמציא איזשהו צורך להזמין ציוד משרדי, אפילו שאני לא באמת הולך להשתמש בו, רק כדי להוכיח, להראות על הנייר, שהנה זה בא לידי שימוש. התובנה שקיבלתי מזה, שכל הדברים האלה אולי יפים ונכונים, אבל לא בעולמו של הקדוש ברוך הוא. בעולם של הקדוש ברוך הוא אין כזה מושג של תקציב עודף. לא יכול להיות שיהיו 20% שאלוקים נותן לך, והם לא יהיו מנוצלים. זה יהיה אחת מן השתיים. או שעליך לנצל אותם, עליך לגלות איך אתה תוכל לנצל אותם, או שבאמת אין לך את הדברים האלה. אין לך באמת את ה-20% הללו. בעולם של הקדוש ברוך הוא כל פרט לא ברא הקדוש ברוך הוא בעולמו דבר אחד לבטלה. לכל פרט יש שימוש. לכל אחוז בתקציב חייב להיות מנוצל. כל אחד מאיתנו קיבל תקציב. תקציב לא רק כספי. תקציב בנפש, של כוחות, של יכולות, של כישרונות. והכישרונות הללו חייבים להיות מנוצלים לתכליתם. לא יכול להיות שאדם מסתובב ואומר, יש לי כישרון ואני לא עושה איתו כלום. יש לי איזושהי תכונה, איזושהי יכולת, ואני לא מממש אותה, אני לא משתמש בה לשמש את קוני, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, לשרת אותו עם התכונה הזו. אין מצב שבעולמו של הקדוש ברוך הוא יהיו 20% או 10% שלא מנוצלים. הכל חייב להיות מנוצל. ואת המסר הזה, מוריי ורבותיי, את המסר הזה מעבירים לנו נשיאי השבטים, בכך שהם נותנים 4 עגלות בשביל 48 קרשים. הם אומרים לנו דבר כזה, יש פה עגלה. העגלה יכולה לשאת, המקסימום שלה, 12 קרשים. אם אתה תשים בעגלה הזו פחות, תשים ב10 קרשים, כי תרצה ככה ספר, יוצא שיש פה כמה סנטימטרים בעגלה שהם לא מנוצלים. יש פה יכולת בעגלה, יכולת של משקל, יכולת לשאת את המסע שהיא לא מנוצלת, שהיא לא ממומשת. אנחנו עכשיו בונים משכן להשם. כשבונים משכן להשם, הכל חייב להיות מנוצל, הכל חייב להיות רתום לקראת המטרה הזאת. לא יכול להיות שיש סנטימטר אחד בעגלה שהוא לא מנוצל. אם אתה יכול לשים עליו 12 קרשים, אז תשים 12 קרשים, כדי שכל פרט ופרט יהיה מנוצל לתכליתו. אם יש פרט שלא מנוצל, אם יש אחוז שלא משתמשים בו, זה יוצר בלבול בעולם של הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהנשיאים רוצים לומר. חס ושלום, הם לא באים להתקמצן, לא באים לחסוך. הם באים ללמד אותנו שאין דבר מיותר בעולם של הקדוש ברוך הוא. אין פרט שיכול להישאר במקפיא. חייבים להשתמש בו. אני רוצה לסיים בסיפור קצר שמסכם את המסר הזה. היה יהודי יקר בשם אברהם זיגמן. אנחנו פה בעתלית מכירים את הבן שלו, ייבדל לחיים טובים, הרב יונתן מנווה פרחים, הרב והשליח של חב"ד שם. אבא שלנו, אברהם זיגמן, היה יוצר, מוזיקאי ומעביר, עורך תוכניות מוזיקה ברדיו. בשלב מסוים הוא התקרב לחסידות חב"ד. והתעורר אצלו ספק, התלבטות לגבי העבודה שלו. הוא התלבט האם נכון להמשיך להישאר בעבודה, או שאולי הוא צריך לעזוב את הרדיו וללכת להיות אברך, ללמוד כל היום.
בהזדמנות הראשונה שקרתה לו, שהוא נפגש עם הרבי מלובביץ', הוא שיתף את הרבי בדילמה הזו. ואז הרבי אמר לו דבר מאוד מעניין. אמר לו הרבי, בגמרא מסופר על רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, שהוא היה מכבד עשירים. יש הרבה ששואלים, מה הסיבה שרבי כיבד עשירים? הרי ברור שהוא לא בא להתחנף חלילה, הוא לא היה שייך לזה. מה גם שהוא בעצמו היה עשיר? אמר הרבי דבר כזה, רבי יהודה הנשיא חי בנקודת זמן היסטורית. הוא חי בדיוק בזמן המעבר בין החיים השלווים והרגועים של עם ישראל לבין התקופה של הגזרות וההשמדות. הוא הרגיש צורך להכין את הקרקע, לחסן את עם ישראל שיהיה חסין ויעמוד בפני כל האתגרים והניסיונות שיעמדו לו. בשביל זה הוא צריך את הכישרונות של עם ישראל. מטבע הדברים, העשירים הם בעלי אפשרויות ובעלי יכולות שאין לכל אחד. והם ניצלו את היכולות שלהם, את האפשרויות שהקדוש ברוך הוא חנן אותם בשביל לבצר, להגן את חומת היהדות, לשמר על הגחלת היהודית. ולכן רבי יהודה הנשיא, הביע רגע של כבוד כלפי אותם אנשים. וכאן אומר הרבי לזיגמן, כסף וזהב, זה לא רק כסף וזהב גשמי, יש גם כסף וזהב רוחני. יש יהודי שהוא עשיר בתכונות, ביכולות, הוא ניחן בכישרון מוזיקלי, בכישרון עיתונאי. את הכישרון הזה הוא צריך לנצל בשביל לבצר את היהדות. הכישרון הזה לא יכול להיות מוקפא. הוא לא יכול לומר, אני די לי בזה שאני לא מקלקל. לא, יש לך כישרון, יש לך מתנה מאת הקדוש ברוך הוא, עליך לנצל אותה, עליך להשתמש בה בשביל לבנות משכן להשם. ולכן, אומר לו הרבי, אתה צריך להישאר ברדיו, להישאר בתפקיד שלך, לנצל את הכישרונות המוזיקליים שלך בשביל לשרת את הקדוש ברוך הוא, לשמש את קוני, לעבוד את השם עם הכישרון של אלוקים חנן אותך. אז בואו רבותיי, בואו נזכור את המסר הזה. בואו נשתמש, בואו ננצל כל סנטימטר של כישרון בעגלה של אלוקים חנן אותנו. שבת שלום.